עליכם לשניצל. אם אני נותן מגע מקבל לי בישול, אני רוצה את הבצל לטיגון, אני רוצה את זה לסלט, אני רוצה את זה לקפוצות לקבב לבוק, אני לא סורק בעיניים, לא מסריח בעיניים. כל מחר שאני נותן עסקים מסתובבת עוצר. לנקות אותו, חצי סיבוב זה יוצא, זה גם יוצא. עסקים כאן היא לא חדה ולא צריך להשחיז, זה עובד על פרינציפ של מחר. גמרת לשלוף, לא צריך לייבא, זה נהרוס לה. מחזיר החזרה, סוגרת את זה. כל מכה שאת נותנת, הסכין מסתובב. כמה שהוא מסתובב יותר, הוא יעשה קטן יותר. אם ניקח לנו כאן פטרוזיליה באותה הסכין, ואתם בבית רגילים לזרוק את הגבעון, אני לא זורק כלום. עם הגבעון, עם הכל, סכין אחד שעושה, 50. סכין אחד שעושה הכל, וכאן יש לכם גם פטרוזיליה כמו כל דבר, שגעון אין בלץ' ואין מרוסק. פשוט כאן ונוח, סט גרמני, לא מחליפים סכין, לא מחליפים.